כפיים לרוני טריגנו! שופטים בבקשה. ממתי קוראים לו רוני? רוני, תחתן קודם על הרעיון המקורי ועל הביצוע היפה והטוב עם הרבה מודעות לחלל שלך, לחלל מסביב. רוני, אתה הגעת מצרפת, רקדת במנגינה באנגלית, אבל כשאתה רוקד אז מרגישים שאתה מעל השפה, ולכן אתה מצליח להעביר את הכל כמו שצריך. כשראיתי אותך רוקד, נזכרתי בסוף תפילת נעילה שהיית בא לתוקע בתקיעות, והיכולת להיות מכוונן, מדויק, להביא את הפנים החוצה, ממש יפה. הרבה מחיאות כפיים לרוני טריגנו! אוקיי חברים, שימו לב, לכישרון הבא באמת לא ציפינו שהוא יבוא ישר מהחמשושים, אבל אתם הולכים להיות מופתעים. קבלו את דניאל כוכבי!